למשתמשים חדשים, איך להתחבר לוובינר באמצעות קישור או קונקט בתוך המערכת האקולוגית של חברת אונפסיב. עריכה, קריינות והפקה, אילנית לבנון, מדריכה ומנהלת קהילה בחברת אונפסיב מאוקטובר 2020. מהי חברת אונפסיב? חברה טכנולוגית בינלאומית לכלים ושירותים דיגיטליים משולבים בינה מלאכותית. מה הכוונה למערכת אקולוגית? המערכת האקולוגית היא מערכת עצמאית המאגדת בתוכה את כל הכלים והשירותים הדיגיטליים של החברה, הפועלים בסנכרון מלא ביניהם. ההרשמה למערכת האקולוגית היא ללא עלות. מה זה או-קונקט? או-קונקט היא תת מערכת בתוך המערכת האקולוגית של החברה, היא מערכת ייחודית ומהפכנית לשיחות וידאו, ליצירת תוצאות מיידיות ולהגברת המעורבות. איך מצטרפים לוובינר באו-קונקט? ב4 שלבים פשוטים. 1. מילוי טופס הרשמה קצרצר. 2. חתימה על הסכם מדיניות חברה. 3. הפעלת מערכת הוובינרים או-קונקט בתוך המערכת האקולוגית. 4. כניסה לוובינר במערכת האו-קונקט. 1. מילוי טופס הרשמה. לחצו על הקישור שנשלח אליכם ומלאו את טופס ההרשמה. אגב, ודאו שאתם משתמשים בגוגל קרום. המציאו כתובת חדשה למערכת דואר אלקטרוני של החברה, כלומר למערכת האו-מייל. הכתובת יכולה להיות זהה לג'ימייל הקיים שלכם. נא לא להקליד שטרודל ומעבר בשורה של מזהה דואר אלקטרוני. הקלידו את הג'ימייל אחר כך הקיים שלכם, הוא יהיה דואר אלקטרוני גיבוי, במזהה דואר אלקטרוני חלופי. המציאו סיסמה מורכבת מלפחות אות לועזית גדולה אחת, אות לועזית קטנה אחת, ספרה אחת וסימן אחד, מינימום סך כולל של 8 תווים. לחצו לכניסה למערכת האקולוגית לאקוסיסטם. 2. חתימה על הסכם חברה. לחצו על להיות שותף המופיע בראש הדף. ייפתח הסכם חברה לחתימה. גללו מטה, חיתמו על הסכם מדיניות, כלומר, התחייבות לשימוש במוצר לפי הנחיות החברה. לאחר החתימה יופיע קישור השותפים שלי, ומיועד לאלו המעוניינים גם להרוויח משיתוף חברים. שלב 3. הפעלת מערכת או-קונקט. לחצו על זירת המסחר, גללו מטה ולחצו על 14 ימי ניסיון. 4. כניסה לוובינר או-קונקט. לחצו על הקישור שקיבלתם ממארח הוובינר. להצטרפות לוובינר לחצו על AV View, כלומר Audio Video View, המופיע בתחתית המסך בצד שמאל. ברוכים הבאים לאו-קונקט, מערכת וובינרים ליצירת תוצאות מיידיות ולהגשמת חלומות. לאו-קונקט 24 פיצ'רים, תכונות משולבים בינה מלאכותית, ההופכים את שיחות הוידאו לחוויה ייחודית, מהפכנית ומתגמלת. לפרטים נוספים על ההזדמנות העסקית באו-קונקט, פנו לאדם ששלח לכם סרטון זה. תודה רבה ולהתראות בוובינר הבא במערכת האו-קונקט, המערכת האקולוגית של חברת אונפסיב. עריכה, קריינות והפקה, אילנית לבנון, מדריכה ומנהלת קהילה בחברת אונפסיב מאוקטובר 2020. למידע נוסף על מערכת האו-קונקט, סרקו את הברקוד הזה. תודה לכם ולהתראות, מקווה לראותכם במפגש הבא.